ערב טוב בענייני אומה. כמה מרגש להופיע מול 3,000 איש. תודה רבה שבאתם. תודה רבה שבאתם. טוב, מחר הראשון לספטמבר. אז אם יש פה הורים, חג שמח. אני ככה רוצה להקדיש את דברי הפתיחה שלי לזה, אני לא עושה את זה בדרך כלל בהופעות, אבל אני... באמת, כל הנסיעה, נשבע לכם, זה קצת מרגש אותי, כי יש לי 3 ילדים, וחשבתי על ההבדל בין שאני הייתי תלמיד לדור של היום, ולא יעזור, זה לא אותו דור, זה לא אותו דור. המשחקים, לחיית, לנו היה חבל, גומי, נכון, היו את המסכנות, שלא להם חברות, שיחקו לבד, גומי על כיסא, זוכרים אותה? מסכנה, שמה, שני כיסאות, 50. לא, ומאושרות, בודדות ומאושרות. דור נאיבי, לא היה פורנו, לא היה אינטרנט. לי הייתה מורה לחינוך מיני, אתם מבינים? רחל, אני לא אשכח אותה. רחל, בי"ד, מורה לחינוך מיני. תמיד דמיינתי אספות הורים, איך זה נראה אצלה? ההורים של שלומית, יש בעיה עם שלומית, היא לא נותנת. באמת, ככה דמיינתי את זה. המנהל מטפל בזה באופן אישי, ככה דמיינתי את זה. איך היא הייתה עושה מבחנים? תלמידים להוציא בולבולים, בוחן פתע, ככה דמיינתי את זה. דור נאיבי. לא היה מזנון עם אוכל טבעוני היום, אתם יודעים, אוכל טבעוני במזנונים יש היום? אני, אמיתי, לי שהייתי תלמיד, היה קיוסק ומחור מיץ כפור, זה מה שהיה. זוכרים? שקית אבן, היית קונה שקית אבן, וכל ההפסקה היית עסוק בלשבור את החרה הזה, זוכרים? כל ההפסקה בזבזנו על לרקח את הדבר הזה בצלצול, ולא הספקת, ואז אתה מחביא את השקית מיץ כפור מתחת למחברת, וכל פעם שהמורה דופקת סיבוב, אתה אומר כזה... לא, דור, באמת, ולפעמים שלוק יותר מדי, ואתה מקבל את הכאב של החיים שלך פה, וזה בעיה, כי כשאתה לוקח שלוק גדול, נהיה לך פרצוף של... כאילו, אתה אומר לכולם, כבר אני מסביר לך מה עובר עליי, נכון? זה פרצוף כזה של... לא, דור נאיבי, דור נאיבי. הזכרתי גם בשני מקצועות, בעיקר, אחד שאהבתי ואחד ששנאתי. ספרות, מאוד אהבתי. באמת מאוד אהבתי, אם יש פה מורות לספרות, מאוד אהבתי, כי זה מקצוע שגם דבילים יכולים פתאום להבריק. באמת, ארס של הכיתה יכול לתת יציאה. המורה, אולי המשורר יתקבל לנמלה, והמורה זורמת. נקודה מעניינת ששון, לא חשבתי על זה, נכון? המורה זורמת. במתמטיקה אין סיכוי, המורה, אולי חזקה, אנחנו עושים, לומדים שטח עיגול ששון, מה הקשר? אין סיכוי. במקצוע שהכי סניתי מתמטיקה, יש פה מורות למתמטיקה? יופי, אין, כי באמת, לא אהבתי את ה... לא אהבתי, הייתה לי גם מורה פוזלת, באמת, מורה... ממש פוזלת, כאילו עין פה, עין שנייה סוגרת מעגל 180, באמת נורא. והיא הייתה בעייתית, כי הייתה נכנסת כל הבוקר לכיתה, ואני מזכיר לכם פוזלת, והייתה אומרת, בוקר טוב, צא החוצה. עכשיו, שפוזלת מפזרת לחלל החדר, צא החוצה, זה מבלבל. אחד קם מפה, אחד קם מפה, אף אחד לא מדברת. והיא לא קלטה, היא המשיכה, והיא עושה לנו תלמידים, מי שאני מדברת עליו יודע. לא נכון המורה, לא נכון. התורה מפוזר, אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. היא הייתה מורה רעה, על המשפטים, מילה רדיר, אני במצב שלך, לא הייתי צוחקת. והייתי מת להגיד לה, אני במצב שלך, לא הייתי קם בבוקר. כאילו, אני רואה דוך, לא בתפזורת, אני רואה דוך. אתה אומרת לי, מילה רדיר, אתה ליצן, פרנסה, לא תצא לך מזה. טעית, מה לעשות, טעית. ו3,000 איש, זו ההוכחה הכי טובה לזה. אז חג שמח לכל ההורים.